חייב לבוא מהר. נראה, עושה בושות. אבי עוד בסיני, אמא. תקראי לרוז. לא, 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 לא. לא, אבי רוצה לבוא. אם הוא נתקע שם, כנראה שהוא צריך עזרה. אני מתחננת אליך. תציל אותו ואותנו ואת כולם. לא, אני מתכוון להגיד לה שהיא הבת שלי. לא, עוד לא הזמן, יאבני. עוד לא. עוד לא. חכה לאבי. אני לא מתכוון לחכות לאבי. אני לא יודע מה הסיפור שלו ומה הוא מתכנן ואיזה קופון הוא מתכוון לגזור על כל הסיפור הזה. אבל זה לא ככה. זה לא ככה הפעם. את אומרת את זה. אבל את לא מחליטה. אני מחליט על הבת שלי ואני הולך לספר לה, אמא. לא, רגע, רגע, רגע. שב, שב. תשמע. שב, זה באשמתי. זה אשמתי בגללי. שב. שב, שב, שב. כשיעקב השאיר לכם את החברה ולך הוא השאיר יותר, אבי רצה שאתה תנהל את החברה. כי הוא ידע שלא תסתדרו ורצה להימנע מריבים. אז הוא ביקש ממך שתקנה את החלק שלו. אבל אני שכנעתי אותך לא לעשות את זה. כי רציתי שהוא יישאר איתנו. מהאהבה שלי לילדים שלי הרסתי הכל. ואם אני לא אחזיר אותו הביתה, תהיה על המשפחה שלנו כללה לתמיד. אני לא סתם חלמתי ימיה. היום הולדת הזאת, יש לי פחד גדול על אחת הילדות שלך.